יש לכם בוגד בשבט. תיזהרי במה שאת אומרת. אתה בעצמך אמרת שהנרקיס היה צבוע. מי היה יכול לעשות את זה? יונתן, כדי לקבל את דרך הנביאה. ואיך הוא ידע שזה מה שצריך לעשות? מישהו חוץ מאנשי השבט מכיר את הנבואה על נרקיס הזהב? לא. אז איך זה יכול להיות יונתן? או מישהו אחר מחוץ לשבט? אתה חייב לעזור לי לצאת מפה. גם אם הייתי רוצה, אני לא יכול. היום בערב, מתכננים להוציא אותי להורג. אז אם אתה מאמין שיש קצה של סיכוי שאני אומרת את האמת, אחרי היום בערב זה כבר יהיה מאוחר מדי. בבקשה, אתה לא מבין מה יקרה אם יונתן יגיע לספר. שעה לפני שהשמש שוקעת, תאכלי את האפר של הקטורת. מה? תעשי את זה!